באין מפריע בכניסה לקיבוץ צאלים ובמרחק של מטרים אחדים מהתושבים הסתובבו שלושת החשודים כשהם חמושים בסכין ורימונים. עברו פה אנשים חמושים צמוד ליישובים, ואם היו רוצים היו נכנסים אליה. למזלנו הם לא רצו להיכנס. האירוע הזה החל כמה שעות קודם לכן, כשבסביבות השעה 5 לפנות בוקר מתקבלת אינדיקציה בגדר הגבול שבדרום רצועת עזה על חדירה לשטח ישראל. כוח שמוקפץ למקום סורק את האזור ומכריז על חזרה לשגרה. אז ככל הנראה מתחילים שלושת החשודים לצעוד לתוך שטח ישראל ללא כל הפרעה. הם חוצים אזורים סמוכים ליישובים במועצה האזורית אשכול, חוצים את כביש 232 בצועדים לעבר צאלים, כשהם עוברים ממש סמוך לקיבוץ, מרחק של יותר מ-20 קילומטרים מגדר הגבול. זה היה יכול להיגמר באסון מטורף אם הם היו בוחרים בדרך להיכנס לאחד היישובים, זה היה נגמר באסון. רק 4 שעות מאוחר יותר, בשעה 9:10 בבוקר, כוח של גששים מזהה עקבות, ואז מתברר כי למרות הערכות השיא על גדר הגבול כהכנה לצעדת המיליון, איש לא זיהה את שלושת החשודים החמושים. בשלב הזה החל מרדף נגד הזמן בניסיון לאתר אותם. כוחות צה"ל החלו בסריקות אחר העקבות. רק 1.5 שעות לאחר מכן כוח של אנשי מילואים מזהה אותם באזור צאלים. במשך 5 שעות צעדו שלושת החשודים מגבול הרצועה ועד לנקודה הזאת. כאן הם נעצרו. מאחוריי אפשר לראות את המעילים שהם לבשו. מתחת למעילים האלה הם הסתירו את כלי הנשק, גם סכינים וגם רימונים. החדירה לעומק 20 קילומטר בתוך מדינת ישראל זו תקלה מאוד גדולה של צה"ל שהיא צריכה להיבדק במהירות. אין פה זמן לחפש אשמים. האירוע נמצא בבדיקה, אני לא מוכן לדבר כל עוד לא ראיתי תחקיר מבצעי. האירוע הזה מתרחש 4 ימים בלבד לאחר ש5 פלסטינים חצו את גדר הגבול באותו אזור. אז הם תועדו כשהם רצים לעבר הכלים הכבדים של צה"ל שבונים את המכשול, מנסים להצית אותם ונמלטים בחזרה לרצועה. אנחנו 3 ימים לפני יום האדמה